אין ספק שמבחינה אישית זו התרגשות מאוד גדולה בשביל שרובן מאמן במכבי חיפה. אני חושב שכל מי שמזוהה עם המועדון וקרוב לקבוצה הזו ולמערכת חיכה ליום הזה שרובן יהיה המאמן בקבוצה. זה ברור שאנחנו נעשה את הכל בשביל שהקבוצה הזו תצליח כמה שיותר. בקשר לתפקיד שלי בקבוצה, אני חושב שלאורך שנים השתדלתי לעשות את התפקיד שלי לצד הטוב ביותר. כמובן להשתדל ולהיות כמה שיותר דומיננטי, אבל כמו שרובן אמר מקודם, יש בקבוצה הזו המון איכות, המון שחקנים טובים, המון חבר'ה צעירים, שאני בטוח שהשנה יתנו מעצמם המון, ויעזרו למכבי חיפה כמה שיותר להצליח. היו לנו שנים פחות טובות, והיו לנו גם שנים עם הרבה אליפויות. אז ככה שאת רובן לא באנו שיבנה את מכבי חיפה וימציא את מכבי חיפה, כי הוא בעצמו היה כבר במכבי חיפה עם לא מעט הישגים. אמרנו שזמנו יגיע, וזמנו הגיע. אני יכול לומר פה שהתוכנית הייתה להביא אותו כבר שנה קודם. אני יכול לומר את זה בפעם הראשונה. לקחנו אליפות, ואני הרגשתי שיש מקום לבוא לקראת אלישע ולאפשר לו שנה נוספת, ואני אולי יכול פה לומר שרובן שראה את עצמו כבר בשנה שעברה כחלק מאיתנו, הגיב בצורה אבירית, קיבל את זה, ולכן הוא יושב פה היום, משום שהוא מגיע לו את זה. בוא נגיד שהיו הבנות, ובוא נגיד שרובן נמצא היום במכבי חיפה, במקום שהוא צריך להיות, כולנו שמחים על כך. אבל החובה היא עליו, כולכם יודעים את זה, הוא יודע את זה ראשון, ואני אשמח, כן, שהוא יביא הישגים וקשקש בזנב. הנקודת הראייה שלנו היא לא באמת כמה זמן כתוב בחוזה. אם לרובן יהיה כתוב שנה או שנתיים והוא יעשה פה חיל ואנחנו נהיה מרוצים, אז הוא יהיה גם 3 ו-4 והלאה, מה? זה ברור. עכשיו אם לרובן יהיה 5 והוא ירגיש שהוא לא יכול למצות את עצמו ולא טוב לו, הוא הראשון שיבוא ויבקש לשחרר אותו. ככה זה הולך. וככה אני היה ביני לבין המאמנים לאורך כל התקופה. מאמנים לא קיבלו אצלנו מראש 4 שנים או 5 שנים או 3 שנים או שנה. היה טוב לנו ביחד, המשכנו. ולא המשכנו ביחד משום שכתוב בי זה חוזה כזה או אחר. אין לי ספק שרובן בשל להנהיג את מכבי חיפה, ואף אחד לא אמר שזה צריך להיות שנה, שנתיים. למה לא? אם מגיע לו לשחק בגרמניה, אז בטח יבוא יום והוא ישחק שם, מה? כל המאבק הזה... אתה בפאניקה היית, אמר. המאבק... זה הדבר היחידי שעתיתי שואל, איפה הפאניקה? אני לא... אתה קם בבוקר ואתה רואה חצי המון... אני קם בבוקר כמו בכל בוקר, לא אותו דבר בדיוק. חשבתי שאתה מסתיר ממני. לא, שאתה קם בבוקר ואתה רואה חצי המון בידיעות אחרונות עם תמונה של סרי פלח, אתה אומר בוא נעזר... ינקלה אמר בצורה הכי מופשטת שאפשר, אנחנו לא יודעים איפה זה הגיע, זה הפאניקה של התקשורת, אנחנו... וריקם, רגועים לחלוטין, לא יודע מאיפה זה יצא. אבל אתה לא מרגיש איזה פספוס בחינוך, שהיה את הדור של יניב, אנשים שהורידו ראש, שיאנקה לעבר לידה? תראה, אני מרגיש מאוד לא בנוח שבתיאטרון הבימה, בהצגה על השואה, צועקים קריאות כל מיני, אתה יודע בדיוק למה אני מדבר. אולי יש לנו בעיה בכלל, אני לא מדבר על מכבי חיפה, אולי יש לנו בעיה בכלל בעניין הזה. עם הדורות, אבל אנחנו לא רוצים להיכנס לסוגיה הספציפית הזו, היא תידון איפה שצריכה להידון. יש במכבי חיפה, כמו שאמר רובן, יש הרבה מאוד שחקנים שיודעים טוב מאוד למה הם משחקים, הם גדלו כאן, הם מכירים את הסמל, אולי קטן בעניין הזה יוכל לומר הרבה יותר ממני, ואני מקווה שבאופן כללי, לא במכבי חיפה, לא איבדנו את העניין הזה, של הקשר בין המקום לבין המקצוע, ימים יגידו, אבל רק לחזק את מה שנאמר כאן קודם, תאמינו לנו, אנחנו באמת רגועים לחלוטין. אני מיום שאני במכבי חיפה, לא היה לנו פרק זמן כזה, יש לנו עוד מעל לחודש למכירת המנויים, אני לא זוכר את תופעה כזו,
אנחנו עברנו את ה-2,000 מינויים בפרק זמן די קצר, ואני משוכנע שאנחנו נגיע למספר, קודם כל עולם אף אחד לא שמע מאיתנו למה אנחנו מצפים, גם זה המצאה של התקשורת, יש כאלה שאומרים מכבי חיפה מצפה ל-9,000, ל-10,000, אין מספר במכבי חיפה. מכבי חיפה היא שאיפה כל שנה להגדיל את מספר המינויים, השוני השנה הוא בזה שמי שיקנה מינוי אנחנו הבטחנו לו, שיש לו את הזכות ראשונים לבחור את מקומו באצטדיון החדש. אנחנו נצא במכירת המקומות, עוד לא המינויים, המקומות, בחירת המקומות לאצטדיון החדש, אני מקווה מהר ככל האפשר, אנחנו מחכים רק לקבל את כל הנתונים הטכניים, לצאת עם זה מהר ככל האפשר, ואני משוכנע שגם השנה אנחנו נמכור מספר לא קטן של מינויים.